ויהי בימי אחשוורוש ואחשוורוש המולך מהודו ויד כוש 7 ויסיעו מהמדינה בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה בשנת 3 למלכו עשה משתה לכל שריו ועבדיו חיל פרס ומדי הפרטמים ושרי המדינות לפניו בהראותו את עושר כבוד מלכותו ואת יקר תפארת גדולתו ימים רבים 80 ומעט יום ובמלאת הימים האלה עשה המלך וכולם הנמצאים בשושן הבירה למגדול ויד קטן משתה 7 ימים בחצר גינת ביתן המלך חור כרפס ותכלת אחוז בחבלי בוץ וירגמן על גלילי כסף ועמודי 6 מיטות זהב וכסף על רצפת פת ושש ודר סוחרת והשקות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב קיית המלך והשתייה חדת אינו נס כי כן ייסד המלך על כל רב ביתו לעשות כרצון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למומן ביזתה חרבונה בגתה ואבקתה זיתר וחרקס 7 הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה היא ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקצוף המלך מאוד וחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים כי כן דבר המלך לפני כל יודעי דת ודין בקרוב אליו קרשנה שיתר אדמת התרשיש מרס מרסנה ממוכן 7 שרי פרס ומדי רואי פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתי על אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ויאמר במוכן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי יצא דבר המלכה על כל הנשים לעבזות בעליהן בעיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את ושתי המלכה לפניו ולובה והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה וכל שרי המלך וכדאי ביזיון וקצף אם על המלך טוב יצא דבר מלכות מלפניו ויכתב בדתי פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה ייתן המלך לראותה הטובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא בכל אנשים ייתנו יקר לבעליהן ומי גדול ויד קטן ויטב הדבר בעיני המלך והשרים ויעש המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים על כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש שורר בביתו ומדבר כלשון עמו. אחר הדברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נגזר עליה ויאמרו נערי המלך לשרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות מראה ויפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה
אל שושן הבירה אל בית הנשים, אל יד הגיא, סריס המלך שמר הנשים, ונתון תרוקיהן, והנערה, אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי, ויטב הדבר בעיני המלך ויעש כן. איש יהודי היה בשושן הבירה, ושמו מרדכי, בן יאיר, בן שמעי, בן קיש, איש ימיני, אשר הוגלה מירושלים, עם הגאולה אשר הוגלתה, עם יחוניה מלך יהודה, אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל. ויהי יומנת הנדסה, היא אסתר בת דודו, כי אין לה אבא ואם, והנערה יפת תואר וטובת מראה, ובמות אביה ואמא. וככה מרדכי לא לבד, ויהי וישמע דבר המלך ודתו, ויקבץ נערות רבות אל שושן הבירה אל יד הגיא, ותילקח אסתר אל בית המלך אל יד הגיא שמר הנשים, ותיטב הנערה ועיניו, ותישא חסד לפניו, ויבהל את תמרוקיה ואת מנותיה לתת לה, ואת 7 הנערות הראויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר את עמה ואת מולדתה, כי מרדכי ציווה עליה שלא תגיד. ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חצר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר ומה יעשה בה. ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקץ היות לך כדעת הנשים 12 חודש, כי כן ימלאו ימי מרותיהן 6 חודשים בשמן המור, ו6 חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך, כל אשר תאמר יינתן לך לבוא עמה מבית הנשים עד בית המלך. בערב היא באה, ובבוקר היא שבה אל בית הנשים שני, אל יד שאשכז. סריס המלך שמר הפילגשים, לא תבוא עוד אל המלך, כי אם חפץ בה המלך ונקרא בשם. ובהגיעה תור אסתר בת אביחיל דוד מרדכי, אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך, לא ביקשה דבר, כי אם את אשר יאמר הגיא סריס המלך שמר הנשים, ותהי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה. ותילקח אסתר אל המלך אחשוורוש אל בית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת, בשנת 7 למלכותו. ויאהב המלך את אסתר מכל הנשים, ותישא חן וחסד לפניו מכל הבתולות, וישם כתר מלכות בראשה, וימליכיה תחת ושתי. ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו, ואת משתה אסתר והנחה למדינות עשה, ויתן מעשה את תקיעת המלך, וביקבץ בתולות שנית. ומרדכי יושב בשער המלך, אין אסתר מגדת מולדתה ואת עמה, כאשר ציווה עליה מרדכי. ואת מאמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה ואומנה איתו בימים ההם. ומרדכי יושב בשער המלך, קצף בגתן ותרש 2 סריסי המלך משומרי הסף, ויבקשו לשלוח יד למלך אחשוורוש. ויוודע הדבר למרדכי, ויגד אסתר המלכה, ותאמר אסתר למלך בשם מרדכי. ויבוקש הדבר וימצא, ויתלו שניהם על עץ, וייכתב בספר דברי הימים לפני המלך. אחר הדברים האלה גידל המלך אחשוורוש את המן בן המדתה הגגי, וינשאהו, וישם את כסאו מעל כל השרים אשר איתו, וכל עבדי המלך אשר בשער המלך,
קוראים ומשתחווים להמן, כי כן ציווה לו המלך, ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה. ויאמרו עבדי המלך, אשר בשער המלך למרדכי, מדוע אתה עובר את מצוות המלך? ויהי ואומרם אליו יום ויום, ויהי כי אומרם אליו יום ויום, ולא שמע עליהם. ויגידו להמן, לראות היעמדו דברי מרדכי, כי גיד להם אשר הוא יהודי. וירא המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו. וימלא המן חמה, ויבז בעיניו לשלוח יד למרדכי לבדו, כי הגידו לו את עם מרדכי. ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש עם מרדכי, בחודש הראשון וחודש ניסן, בשנת 12 למלך אחשוורוש, הפיל פור הוא הגורל לפני המן, מיום ומחודש לחודש 12 וחודש אדר. ויאמר המן למלך אחשוורוש, ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותך, ודעתיהם שונות מכל העם, ואת דעתי המלך אינם עושים, והמלך אין שווה להניחם. אם למלך טוב ייכתב לעבדם 10,000 כיכר כסף, אשכול על ידי עושי המלאכה להביא על גנזי המלך. ויעשר המלך את טבעתו מעל ידו, ויתנה להמן בן המדת ההגגי צורר היהודים. ויאמר המלך להמן, הכסף נתון לך, והעם לעשות בו כטוב בעיניך. ויקראו סופרי המלך בחודש הראשון, ב13 יום בו. ויקטב ככל אשר ציווה המן אל אחרשת פני המלך, ולפחות אשר המדינה ומדינה, ועשרי עם ועם, מדינה ומדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו. בשם המלך אחשוורוש נכתב, ונחתם בטבעת המלך, ונשלוח ספרים ביד הרצים על כל מדינות המלך, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים, מנער ויד זקן, טף ונשים ביום אחד, ב13 לחודש 12 וחודש אדר, ושללם לבוז, בת שגן הכתב, וינתן דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל העמים, להיות עתידים היום הזה. הרצים יצאו דחופים בדבר המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, בעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי את בגדיו, וילבש שק ואפר, ויצא בתוך העיר ויזעק זעקה גדולה ומרה. ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש שק, ובכל מדינה ומדינה מקום אשר דבר המלך ותתו מגיע, אבל גדול ליהודים, וצום ובכי ומספד, שק ואפר יוצא לרבים. ותבואנה נערות אסתר וסריסיה ויגידו לה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים להלביש את מרדכי, ולהסיר שקו מעליו ולא קיבל. ותקרא אסתר להתך מסריסי המלך אשר העמיד לפניה, ותצווהו על מרדכי לדעת מה זה ועל מה זה. ויצא התך אל מרדכי אל רחוב העיר אשר לפני שער המלך, ויגד לו מרדכי כל אשר קראו ויית פרשת הכסף אשר אמר המן לשקול על גנזי המלך, ביהודים לעבדם, ואת פת שגן כתב הדת אשר ניתן בשושן להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה, ולצוות עליה לבוא אל המלך להתחנן לו, ולבקש מלפניו עלמה. ויבוא התך ויגד אסתר את דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך,
ותצווהו אל מרדכי כל עבדי המלך ויעם מדינות המלך יודעים אשר כל איש ואישה אשר יבוא אל המלך אל החצר הפנימית אשר לא יקרא אחת דתו להמית לבד מן אשר יושיט לו המלך את שביט הזהב וחיה ואני לא נקראתי לבוא למלך זה 30 יום ויגידו למרדכי את דברי אסתר ויאמר מרדכי להשיב אל אסתר אל תדמי ונפשך והימלט בית המלך מכל היהודים כי הם אחריש תחרישי בעת הזאת רווח והצלה יעמוד היהודים ממקום אחר ויעטו בית אביך תאבדו ומי יודע אם לעת כזאת ייגעת למלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים הנמצאים בשושן וצומו עלי ואל תאכלו ואל תשתו 3 ימים לילה ויום גם אני ונערותי יצום כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדלת וכאשר עבדתי ויעבור מרדכי ויעש ככל אשר ציוותה עליו אסתר ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשא חן בעיניו ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו ותקרב אסתר ותיגע בראש השרביט ויאמר לה המלך מלך אסתר המלכה ומה בקשתך עד חצי המלכות יינתן לך ותאמר אסתר אם אל המלך טוב יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו ויאמר המלך מהרו את המן לעשות את דבר אסתר ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר ויאמר המלך לאסתר במשתה היין מה שאלתך ויינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותיעש ותען אסתר ותאמר שאלתי ובקשתי אם מצאתי חן בעיני המלך ואם אל המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם ומחר אעשה כדבר המלך ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב וכראות המן את מרדכי בשער המלך ולא קם ולא זע ממנו וימלא המן על מרדכי חימה ויתאפק המן ויבוא אל ביתו וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו ויספר להם המן את כבוד אשרו ורוב בניו ואת כל אשר גידלו המלך ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך ויאמר המן אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה תקים אותי וגם למחר אני קראו לה עם המלך וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח ויטב הדבר לפני המן ויעש העץ בלילה הוא נדדה שנת המלך ויאמר להביא את ספר הזיכרונות דברי הימים ויהיו נקראים לפני המלך וימצא כתוב אשר הגיד מרדכי על בגתנה ותרש 2 סריסי המלך ושומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויאמר המלך מה נעשה יקרו גדולה על מרדכי על זה ויאמרו נערי המלך משרתיו לא נעשה עמו דבר
ויאמר המלך מי בחצר? והמן בא לחצר בית המלך החיצונה לאמור למלך לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו הנה המן עומד בחצר. ויאמר המלך יבוא. ויבוא המן. ויאמר לו המלך מה לעשות באיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המן בליבו למי יחפוץ המלך לעשות יקר יותר ממני. ויאמר המן אל המלך איש אשר המלך חפץ ביקרו יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך וסוס אשר רכב עליו המלך ואשר ניתן כתר מלכות בראשו ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטמים וילבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו והרכיבוהו על הסוס ברחוב העיר וקראו לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. ויאמר המלך והמן מהר קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת ועשה כן למרדכי היהודי אשר היושב בשער המלך אל תפל דבר מכל אשר דיברת. ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי וירכיבהו בחוף העיר ויקרא לפניו ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. וישוב מרדכי אל שער המלך ויעמד נדחף לביתו אבל וחפוי ראש. ויספר המן לזרש אשתו לכל אוהביו את כל אשר קראו. ויאמרו לא חכמיו וזרש אשתו אם מזרע היהודים מרדכי אשר הכילות לנפול לפניו לא תוכל לו כי נפול תיפול לפניו עודם מדברים עמו. וסריסי המלך הגיעו ויפעילו להביא את המן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויבוא המלך והמן לשתות עם אסתר המלכה. ויאמר המלך לאסתר גם ביום השני במשתה היין מה שאלתך אסתר המלכה ותינתן לך ומה בקשתך עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר המלכה ותאמר אם מצאתי חן בעיניך המלך ואם על המלך טוב תינתן לי נפשי בשאלתי וימי בבקשתי כי נמכרנו אני וימי להשמיד להרוג ולאבד ואילו לעבדים ולשפחות נמכרנו וחרשתי כי אין הצער שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש ויאמר לאסתר המלכה מי הוא זה ואיזה הוא אשר מלאו ליבו לעשות כן. ותאמר אסתר איש צר ואויב המן הרע הזה. והמן נבעט לפני המלך והמלכה והמלך קם בחמתו ממשתה היין אל גינת הביתן והמן עמד לבקש נפשו מאסתר המלכה כי ראה כי חלתה אליו הרעה מאת המלך. והמלך שב מגינת הביתן אל בית משתה היין והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך הגם לכבוש את המלכה עמי בבית הדבר. יצא מפי המלך ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסריסים לפני המלך גם מיני העץ אשר עשה המן למרדכי אשר דיבר טוב על המלך עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלוהו עליו. ויתלו את המן על העץ אשר הכין מרדכי וחמת המלך שככה. ביום ההוא נתן המלך אחשוורוש לאסתר המלכה את בית המן צורר היהודים ומרדכי בא לפני המלך כי גילה אסתר מהולה. ויסר המלך את טבעתו אשר העביר מהמן ויתנה למרדכי
ותשם אסתר את מרדכי בית המן, ותוסף אסתר, ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותעיף ותתחנן לו, להעביר את רעת המן האגגי, ואת מחשבתו, אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר את שביט הזהב, ותקום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר, אם על המלך טוב, ואם מצאתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך, וטובה אני בעיניו, ייכתב להשיב את הספרים. מה חשבת המן בן המדתה האגגי, אשר כתב, לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי איכך אוכל וראיתי ברע שהמצאתני, ואיכך אוכל וראיתי באובדן מולדתי. ויאמר המלך אחשוורוש לאסתר המלכה ולמרדכי היהודי, הנה בית המן נתתי לאסתר, ואותו תלו על העץ, על אשר שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים, כתוב בעיניהם בשם המלך, וחיתמו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, ונחתום בטבעת המלך אין להשיב, ויקראו סופרי המלך בעת ההיא. בחודש השלישי הוא חודש סיוון, ב23 בו, וייכתב כוכב אשר ציווה מרדכי אל היהודים, ולחש דרפנים והפכות, ושרי המדינות אשר מהודו ויד כוש, 7 ויסירו מהמדינה, מדינה ככתבה, ועם ועם כלשונו, ואל היהודים ככתבם וכלשונם, ויכתוב בשם המלך אחשוורוש, ויחתום בטבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרצים בסוסים, רוכבי הרכש החשטרנים, בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים אשר בכל עיר ועיר, להיקהל ולעמוד על נפשם, להרוג, להשמיד, להרוג ולאבד, להשמיד ולהרוג ולאבד את כל עם ומדינה, עצרים אותם תפף נשים ושללם לבוז, ביום אחד בכל מדינות המלך אחשוורוש, ב13 לחודש 12 וחודש אדר, בת שגן הכתב, לנתן דת בכל מדינה גלוי לכל העמים, ולהיות היהודים עתידים ליום הזה, להינקם מאויביהם, הרצים רוכבי הרכש החשטרנים, יצאו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, וידת ניתנה בשושן הבירה, ומרדכי יצא לפני המלך, בלבוש מלכות תכלת וחור, ועטרת זהב גדולה, ותחריך בוץ וארגמן, בעיר שושן צהלה ושמחה. ליהודים הייתה אורה ושמחה, וששון ויקר, ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר ועיר. מקום אשר דבר המלך ודתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתה ויום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייהדים, כי נפל פחד היהודים עליהם. וב12 חודש וחודש אדר, ב13 יום בו, אשר הגיע דבר המלך ודתו להיעשות ביום, אשר סיברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא, אשר ישלטו היהודים המה ושונאיהם, נכהלו היהודים בעריהם, בכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד מבקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים, בכל שרי המדינות, ואחשדר פנים והפכות. ויעשה המלאכה של המלך, ונשיאים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומעו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך וגדול. ויכו היהודים בכל אויביהם, מכת חרב והרג ואבדן, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובשושן הבירה,
הרגו היהודים ועבד 500 איש וית פרשנדת וית אלפון וית אספת וית פורת וית הדליה וית הרידת וית פרמשת וית אריסי וית הרידי וית ויזת 10 בני המן בן המדת הצורר היהודים הרגו ובביזה לא שלחו את ידם ביום ההוא במספר הרוגים בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך ואסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ואת 10 בני המן בשאר מדינות המלך מעשו ומה שלתך וינתן לך ומה בקשתך עוד ותעש ותאמר אסתר אם על המלך טוב יינתן גם מחר ליהודים אשר בשושן לעשות כדת היום וית 10 בני המן יתלו על העץ ויאמר המלך ויעשות כן ותינתן דת בשושן וית 10 בני המן תלו ויקהלו היהודים אשר בשושן גם ביום 14 לחודש אדר ויהרגו בשושן 300 איש ובביזה לא שלחו את ידם ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו ויעמוד על נפשם ונוח מאויביהם והרוג בשונאיהם 75,000 ובביזה לא שלחו את ידם ביום 13 לחודש אדר ונוח ב14 בו ויעשו אותו יום משתה ושמחה והיהודים אשר בשושן נקהלו ב13 בו וב14 בו ונוח ב15 בו ויעשו אותו יום משתה ושמחה על כן היהודים הפרזים היושבים ביערי הפרזות עושים יום 14 לחודש אדר שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו ויכתוב מרדכי את הדברים האלה וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש הקרובים והרחוקים לקיים עליהם להיות עושים יום 14 לחודש אדר וית יום 15 בו בכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב לעשות אותם ימי משתה ושמחה ומשלוח מנות איש לרעהו מתנות לאביונים וקיבל היהודים את אשר החלו לעשות ואת אשר כתב מרדכי עליהם כי המן בן המדתה האגגי צורר כל היהודים חשב על יהודים לעבדם והפיל פור הוא הגורל לאומה מול עבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב מחשבתו הרעה אשר חשב על יהודים על ראשו ותלו אותו ואת פניו על העץ על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור על כן על כל דברי האיגרת הזאת ומה ראו על ככה ומה הגיע עליהם קימו וקיבלו היהודים עליהם ועל זרם ועל כל הנלווים עליהם ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבם וכזמנם בכל שנה ושנה והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור משפחה ומשפחה מדינה ומדינה ועיר ועיר בימי הפורים האלה לא יעברו מתוך היהודים וזכרם לא יסוף מזרם ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית וישלח ספרים אל כל היהודים אל 27 מהמדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי ואסתר המלכה
וכאשר קיימו על נפשם ועל זרעם, דברי עצומות וזעקתם, ומאמר אסתר קיים, דברי הפורים האלה, ונכתב בספר. וישם המלך אחשוורוש מאס על הארץ ואיי הים, וכל מעשי תוקפו גבורתו, ופרשת גדולת מרדכי, אשר גידלו המלך, הלא הם כתובים על ספר דברי הימים, ומלכי מדי ופרס. כי מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש, וגדול על היהודים, ורצוי לרוב אחיו, דורש טוב לעמו, ודובר שלום לכל זרעו.